אני בחרתי את המיקום הזה, רחוב רש"י, פינת המלך ג'ורג', מסיבה פשוטה. זה למעשה הנקודה המרכזית של כל הרחובות שבהם התנהלו, נקרא לזה, תחנות החיים שלי. למעשה, המגבלה הזאת היא רחוב שדרות רוטשילד, רחוב אלנבי, רחוב צ'רניחובסקי, כל הסביבה הזאת שהיא למעשה הגוש שבו למעשה נולדתי ברחוב אחד העם, שם גרנו. לא זוכר עד איזה שנה, אבל... אני לא יודעת. הנה עכשיו את יודעת? אדם היה חי עוד? הוא כבר לא היה. בערך כשהייתי בן שנתיים, עברנו לגור לכאן, זה רחוב רש"י 7, זאת הדירה התחתונה שחדר אחד ממנה, החדר האמצעי, שם גרנו.